בעזרת השם נעשה ונצליח שמענו ברחמה ורוויח שם שפתי תפתח ופי יגיד תהילתך. אנחנו בנות יקרות נדבר היום בעזרת השם יתברך נעשה שיעור מוסר ונדבר על מה שקורה ולמה זה קורה, כמה שהמוח הקטן שלי מאפשר לי להבין. אנחנו בראש חודש כסלו שבאמת הקדוש ברוך הוא שלנו את המשיח יגיד די לצרות של עם ישראל. אנחנו שומעים על כל הפיגועים, על כל מה שקורה, על כל ההרוגים, על דם יהודי שנשפך לצערנו הרב. וכמו שאנחנו רואים, זה גם לא הולך להיגמר כל כך מהר. שימו לב שהכל ככה בוער מסביב להר הבית, כל ככה בוער מסביב, הקדוש ברוך הוא מדבר איתנו, הקדוש ברוך הוא צועק, הקדוש ברוך הוא מבקש מאיתנו, מדבר איתנו, ולא תמיד אנחנו מבינות באמת מה שהוא אומר לנו. ודווקא אני חושבת שעכשיו אנחנו בראש חודש כסלו, שזה חודש של חנוכה, של חג של אור כזה גדול, חג של אמונה כל כך גדול, וזה חג שלמעשה הניצחון שלנו הוא ניצחון על היוונים. אבל אנחנו צריכות לדעת שהיוונים עשו את הכל בכדי להרוג לנו את הנשמה. הם רצו להרוג את הנשמה, הם לא רצו להרוג אותנו, הם רצו להרוג את הנשמה. ואני אומרת במאמר מוסגר שאנחנו עדיין במלחמה עם המתייוונים. עדיין רוצים להרוג לנו את הנשמה שלא תטעו לרגע. ולהרוג לנו את הנשמה זה אומר להוריד אותנו מהיראת שמיים, להוריד אותנו מהתורה, להוריד אותנו מהצניעות, להוריד אותנו מהקדושה שלנו. ואנחנו לצערנו הרב, באמת אני אומרת, אנחנו לא כל כך מבינות מה שקורה פה. שאנחנו דווקא בארץ ישראל, בארץ הקודש, יש כאלה פיגועים, ערבים מסתובבים חופשי, מרבים את הראש, ואנחנו רק ערבי אחד יוצא החוצה, כולם בורחים. ופעם זה לא היה ככה. זה לא היה ככה. פעם הם היו רואים יהודי, כולם היו תופסים את הרגליים ובורחים. היום היוצרות התהפכו. למה? כי אנחנו התהפכנו. אנחנו עדיין במלחמה עם תרבות יוון שחיה ובועטת בתוכנו שלא תטעו לרגע. רק מספיק לשמוע את כל המוזיקה שיש היום, ואת כל הזמרים שיש היום. לא שיש לו כיפה או אין לו כיפה. אנחנו נמצאים עמוק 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 בתוך התרבות הזאת שלמעשה מעברת לנו את העיניים, ואנחנו לא רואות באמת מה שקורה ולא מבינות. ובאמת רק לשמוע את הפיגועים ואת הצער ואת הצרות, באמת צרות קשות שפוקדות את עם ישראל, ורק לצעוק בעזרת השם למשיח צדקנו. ומסופר על אדמו"ר מצאנז זצ"ל, כשהוא היה נער הוא נסע ברכבת, הוא הגיע לעיר אחת בהונגריה, ולפני לפני שפרצה השואה, אז הוא נוסע ברכבת, ופתאום ברכבת היה איזה בחור אחד שהתאספו סביבו הרבה יהודים. והבחור הזה שדיבר שם ניסה להפוך את כולם לחילונים, להוריד אותם מהדרך, לגרום להם לעלות לארץ ישראל כולם כחלוצים, כולם לעלות לקיבוצים. מה שעושים היום, לעלות לקיבוצים, עזוב אותך שטויות, אנחנו אנשי העולם, אין דבר כזה יהדות, תהיה קליל, תהיה נחמד, בסדר, קצת מסורת, לא היסטרי. כל בסדר. איך אמר פעם אחד מהרשעים? צריך להשאיר זה יהודי אחד, משפחה אחת, רק בשביל לשמר את המסורת, אבל ככה שכולנו נתנצר. חס ושלום. אז היה איזה יהודי אחד שניסה להוריד את כולם מהדרך, בדרך כלל ברכבת שהוא נוסע אדמו"ר מצאנז, ולהשפיע עליהם שיעלו לארץ כחלוצים. ואדמו"ר מצאנז רצה להניא אותם מההשפעה שהייתה לו, ואמר להם, אתם יודעים מה הופך קבוצת אנשים לעם? האנגלים לדוגמה. מה שמשותף ביניהם זה התרבות שלהם, זה השפה שלהם, זה הארץ שבה הם חיים. זה מה שמשותף וזה מה שהופך אותם לעם למעשה. אבל מה הדבר שמאחד אותנו, את כולנו, מה מאחד אותנו כיהודים? מה גורם לכולנו להיות יהודים? למה אנחנו נקראים העם היהודי? הרי אחד גר בתימן, אחד גר ברוסיה, אחד גר באנגליה, כל אחד גר במקום אחר. אבל אף על פי כן שכל אחד יש לו גם שפה אחרת, הבוכרים מדברים בוכרית, נכון? תימנים מדברים תימנית, המרוקאית מדברים במרוקאית, ובכל אופן אנחנו אומרים שכולנו משפחה, כולנו עם אחד. איך זה יכול להיות? יש משהו אחד שמאחד אותנו. משהו אחד שמאחד אותנו, ומה מאחד אותנו, אומר האדמו"ר מצאנז זצ"ל, שבכל כך הרבה דברים אנחנו נפרדים, אבל רק התורה הקדושה מאחדת אותנו כעם. זה הדבר היחידי.
מה שמאחד אותנו כעם זה רק התורה הקדושה. ואם יש משהו, בנות יקרות, שאנחנו צריכות לדעת, אם יש משהו שמקים עלינו את האויבים, יש משהו שמקים עלינו את הערבים, יש משהו שחס ושלום לא תקום פעמיים צרה, מכניס אותנו לגטאות, זה בכל פעם שאנחנו חס ושלום נתרחק מהתורה הקדושה. כל פעם שאנחנו נתרחק מהתורה הקדושה, כל פעם כזאת יגיעו הצרות וידפקו לנו על הדלת, ותשימו לב שבדרך כלל, בדרך כלל, כל מי שמקבל את המכה זה חרדים. כל מי שמקבל את המכה זה חרדים. זה אומר שהקדוש ברוך הוא מדבר איתנו ואנחנו לא שומעים. הקדוש ברוך הוא נותן לנו מוסר על ידי פיגועים כל כך קשים. על ידי פחד שיש ברחובות, מי המסעה לירושלים? על ידי פחד שיש ברחובות, באוטובוסים, לאן הגענו? ואנחנו לא מתעוררות להבין, בנות יקרות, שאנחנו צריכות להתקרב לתורה הקדושה. וזה אומר להתקרב, זה לא רק להגיד שאני דתי, זה לא להגיד שאני חרדי, זה להיות באמת חרד לדבר השם, למה שהקדוש ברוך הוא רוצה. אנחנו בפרשת השבוע, רבקה אמנו שואלת את הקדוש ברוך הוא, איך זה יכול להיות שיש לי שניים בבטן, שאני עוברת ליד בית עבודה זרה, זה בועט. אני עוברת ליד בתי מדרשיות, זה בועט, איך זה יכול להיות? ואומר לה הקדוש ברוך הוא, שני לאומים בבטנך, ממאייך ייפרדו. והיא לא מקבלת את התשובה הזאת, היא אומרים לנו. היא לא מקבלת את התשובה. היא אומרת לקדוש ברוך הוא, השם, אני עשיתי כל מה שצריך לפי הספר. איך זה יכול להיות שיוצא ממני עשיו? איך זה יכול להיות שיוצא ממני עשיו, יוצא ממני גוי? איך זה יכול להיות? ואתם זוכרות מה אומרים לה, מה התשובה? כשיעקב ישכח אותי, עשיו יזכיר לו. כשיעקב ישכח אותי, כשאנחנו נשכח את התורה הקדושה, כשאנחנו נשכח את אבא שבשמיים, מי שיזכיר לנו זה יהיה עשיו. היום זה ישמעאל מזכיר לנו, היום זה הפיגועים מזכירים לנו, היום בנות יקרות זה כבר מתחיל להיות מפחיד להסתובב ברחובות, ואנחנו לא מבינות שכל מי שאחראי לזה זה אנחנו. שאנחנו מתרחקות מהתורה הקדושה, שבת ישראל צריכה להסתכל איך היא הולכת ברחוב, שאנחנו צריכות לשים לב לכל מה שיוצא לנו מהפה, שנאמר אוי להם לבריות מהעלבונה של תורה, אנחנו מעליבות את התורה בהתנהגות שלנו, איך זה יכול להיות רק לצאת לרחובות, איזה פריצות. רק לצאת הרחובות זה לבכות מה שהולך, רק לראות את כל הפאות הארוכות האלה, את החציות מינית, השסע מקדימה, שסע מאחורה, תלק ג'ל וצבע אדום, ואת לא יודעת מאיפה להתחיל. ואת רואה כבר את הנערות כבר מתחילות ללכת השם מרחב, וכולם צועקים זה דור חלש, אבל עם כל הכבוד הזה שאנחנו דור חלש, אנחנו דור שצריך להביא משיח, ואנחנו לא נתעורר, בנות חס ושלום יצטרכו להעיר אותנו. וכשמאירים אותנו זה כואב. כשמאירים אותנו זה כואב. אוי להם לבריות מעלבונה של תורה. בכל פעם שאנחנו נתרחק מהתורה הקדושה אנחנו נסבול. זה יכאב לנו כי זאת השליחות שלנו בעולם. זאת השליחות שלנו בעולם. אנחנו עם הספר, אנחנו עם הקודש. ולאיזה מצב הגענו שהושפלנו ואנחנו מושפלים עד עפר בין אומות העולם? למה? כי אנחנו הבאנו את עצמנו לנקודה הזאת, אנחנו הבאנו את עצמנו למצב הזה, אנחנו הבאנו את עצמנו שאנחנו מתביישים להיות דתיים, אנחנו מתביישים להיות חרדים על דבר השם, כל מה שחשוב לי זה מה יגידו עליי ועל הפאה החדשה שלי ועל המטפחת שלי וכל המודה וכל המודרניזציה הזאת שנכנסה אלינו בתוך הבתים החרדים, ואנחנו בטוחים שאנחנו חרדים. בנות, אנחנו בחודש כסלב, חודש של חנוכה, חודש של אור כזה גדול, ריבונו של עולם, לאן הוליך את החרפה? לאן אנחנו מוליכות את החרפה, בנות יקרות, לאן אנחנו מוליכות את החרפה? אדמור מצאנז, תודה. אדמור מצאנז דבר, כל מה שמאחד אותנו כעם זה דבר אחד, זה רק התורה. כל אחד מדבר שפה אחרת, מנטליות אחרת, הכל נכון. מה שמאחד אותנו זה רק התורה הקדושה, ואם כל פעם שאנחנו נתרחק מהתורה בנות, יהיה לזה מחיר.
יהיה לזה מחיר. שימו לב, כל המלחמה היא בירושלים, כל הבלגן הוא בירושלים, סביב הר הבית, סביב בית המקדש, הכל בוער. ואנחנו לא מתעוררות להבין שאני חייבת להיצמד לתורה, לחוקים, למשפטים של אבא שבשמיים, בלי לחפף, בלי להגיד את זה אני עושה ואת זה אני לא עושה. אי אפשר לעבוד ככה את הקדוש ברוך הוא. בת ישראל יקרה, אני מצטערת. אמרתי לכם את זה ואני אגיד לכם אלף פעם, עם השם או האלוקים לכו אחריו. למה אנחנו רק רוצות חלק מהקדוש ברוך הוא? למה רק חלק מהגאולה? למה רוצות רק חצי? אבל את בוחרת בשם, יש לך ספק שהוא הקדוש ברוך הוא? יש לך ספק, נשלח אותך לסמינר, ואם אין לך ספקות, יש לך ידיעה אחת ברורה, שהשם הוא אחד, לכי אחריו. אנשים חיים בדמיונות, אנשים בטוחים שהם יחיו עד 120 שנה בוודאות מוחלטת, ויש אנשים שאומרים לי, לא, אבל אני חלשה, אני לא מסוגלת ללכת בצניעות, אבל אני חלשה, אני לא מסוגלת לסתום את הפה, אני חלשה, אני לא מסוגלת שיהיה לי שלום בית. המתוקה שלי, את צריכה להבין, את בדרך, בטיסה ישירה לגיהנום. ולא רק זה, כל עם ישראל סובל בגללך, כי מה לעשות, כולנו ערבים זה לזה. כולנו ערבים זה לזה, כל פעם שאנחנו נתרחק מהתורה הקדושה צריך להבין, יהיה לזה מחיר. יהיה לזה מחיר, זה פלא עצום, אני אומרת לכם, חס ושלום, אף אחד מישראל שהערבים לא ברחובות עם סכינים, זה פלא עצום שאנחנו עוד חיים. שאנחנו עוד בחיים, אם בת ישראל הייתה לה את האפשרות, היו לרגע אחד פותחים לה את העיניים, ואתה רואה ראייה רוחנית, רק מה קורה מסביבה, אני מדברת על אישה שלא הולכת בצניעות, אישה שהולכת בגילוי ראש, אישה שהולכת עם חצאי צרות, אישה שהולכת בלי גרביים, אישה שרואים לה את הרגליים, רק הייתה רואה מה קורה סביבה, הייתה מקבלת פחד, פחד, זה לא אני, זה חזל אומרים, הייתה מקבלת פחד, בן אדם מפחד, אני רואה רק מה קורה סביבו. הקדוש ברוך הוא כל כך ריחם עלינו, שהוא לא נתן לנו לראות את הדברים האלה. מסכת ברכות, כל הגמרא שלנו מתחילה מנקודה אחת. מתי קוראים קריאת שמע? מאיפה זה מתחיל קריאת שמע? מה זה קריאת שמע? קבלת עול מלכות שמיים. הכל מתחיל ונגמר, איך אתה מקבל עצמך? עול מלכות שמיים, השם. עול מלכות שמיים, אבא. אני מורידה את הראש, אני לא יכול להגיד, אני מקבלת על עצמי עול מלכות שמיים, אבל את זה אני לא מוכנה לעשות. אני מקבלת על עצמי עול מלכות שמיים, אבל גרביים אני לא מוכנה לשים, אני מקבלת על עצמי עול מלכות שמיים, ואני לא מוכנה להפסיק לדבר לשון הרע. אני מקבלת על עצמי עול מלכות שמיים, אבל אני הולכת איך שבא לי, איך שנראה לי, אני דתייה לפי דעתי. אני דתי לפי דעתי, בנות, זה לא עובד ככה. צריך להבין את זה בצורה ברורה. אנחנו עדיין, אתה לא תהיה טוב לרגע. אנחנו עדיין בתרבות יוון שחיה ובועטת בתוכנו נקודה. מתי קוראים קריאת שמע? כל פעם אתה צריך לקבל על עצמך עול מלכות שמיים עם השם או אלוקים לכו אחריו. די לפסוח על שני הסעיפים, די להיות חצי דתי, די להיות מסורתי, די להיות דתי מודרני, מספיק. אם אבא, אתה, הוא השם? לכו אחריו. לכו אחריו, אנחנו אומרים פעמיים ביום, ישמרו לכם פנפתי לבבכם, ושרתם ועבדתם אלוקים אחרים, ושתחוויתם להם, ועבדתם מהרה מעל הארץ הטובה. מה זה ועבדתם מהרה מעל הארץ הטובה? אני מסלק אתכם מפה. אני מוציא אתכם מפה. אומרים פרשים, במהרה, לא תספיק להגיד, ג'ק רובינסון, אתה מיד בחוץ. למה? למה? כי אתה עובד אלוקים אחרים, אתה חושב לעבוד אלוקים אחרים, זה להשתחוות לבודה? גם הם יודעים שהוא סתם פסל, הם עושים אותו בעצמם. להשתחוות, זה להשתחוות, זה כל מה שקורה היום. אנחנו עבדים לכסף, עבדים לאינטרנט, כל כולנו בנות יקרות, עבדים למה? לבשר ודם. אתה יודע כמה אנשים רוצות להתחזק אם פחדת מבשר ודם? מה יגידו? ומה יגידו? ישמרו לכם פה נפתה לבבכם, הלב, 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 בנות יקרות, יש לו פנייה, יש לו עקמומיות, הוא רוצה גם, בסדר, נו יאללה, ניסה לטורקיה. בסדר, לא נורא, ניסה לסוף שבוע באילת. מי שחרד לדבר השם לא נוסע לאילת.
תגידי לי מה יומד מחר, לא זה חורף. כמו לי, לא זה חורף, אין פריצות. פה יש פריצות. ברחובות, באור יהודה, בתל אביב יש פריצות. באילת לא תהיה פריצות. גם זה מקום של מה? של יראת שמיים? את נוסעת לאילת לקבל יראת שמיים, לקבל פחד, ואז את חוזרת, אני לא מבינה. מי שחרד לדבר השם לא נוסע לאילת. מי שחרד לדבר השם לא נוסע לטורקיה. היא לא רואה סדרות בטורקית, שזה בכלל קטגוריה, שאני בכלל לא מצליחה להבין אותה. איך את חרדה לדבר השם, את רואה סדרות בטורקית? מה נסגר איתך? ונשים דתיות, לא תגידו חילוניות, דתיות, איזה טורקיה אחת, סופר את הכסף. על אגב, על כל העולם הבא שלך היא סופר את הכסף. עד מתי אנחנו נפסח על שני הסעיפים? ישמרו לכם פה נפתה לבבכם, תיזהרו, תיזהרו. בנות ישראל יקרות, תיזהרו ותשמרו. אנחנו בבקשות את הפריצות. מה? עד מתי? עד מתי זה ימשיך? עד מתי, בנות יקרות? עד מתי, בנות יקרות? תבינו, הפיגועים, כל פעם אנחנו עולים עוד שלב ועוד שלב ועוד שלב ועוד שלב ועוד שלב. אנחנו רוצות, בנות יקרות, אנחנו רוצות את השם, אנחנו צריכות לדעת, אני לא זזה מהתורה הקדושה. נשמרו לכם, תיזהרו, תקבלו על עצמכם עול מלכות שמיים, אם לא אני זורק אתכם מפה. אני זורק אתכם מפה. אני מוציא אתכם החוצה, וכבר יש לנו ניסיון בזה. ראינו שהקדוש ברוך הוא לא מאיים סתם, הוא לא אומר סתם, הוא לא ממציא חס ושלום. אם השם הוא אלוקים, לכו אחריו, בנות יקרות. תצמדו להלכות, תצמדו לפוסקים, תפסיקו עם הדמיונות. יש היום דמיונות בדור הזה לצערנו הרב. יש לנו תודה לשם, נתנו תלמידי חכמים עצומים. תלמידי חכמים עצומים, תצמדו להלכות, תצמדו בנות יקרות לתורה הקדושה. אוי להם לבריאות מהעלבונה של תורה. אומר אדמור מצד, זה מה שמאחד אותנו כעם, זה רק התורה הקדושה. כל פעם שאנחנו טיפה נתרחק, נגמר הסיפור. כל פעם שאתה זוזי, תעזבני יום, יומיים עזבקה. כל פעם שאנחנו נעזוב את השם, הוא יתרחק מאיתנו. חס ושלום, הוא יתרחק מאיתנו. הרי מה קרה בשואה הארורה? זה סתר פנים גמור, זה פחד פחדים. אתם התרחקתם? הלכתם לעבוד אלוקים אחרים? עבדתם את הכסף, את הבנקים, את המעמד, את הכבוד? אין בעיה. אין בעיה. הסגרו אתכם חס ושלום בגטאות, אז מה? לא רציתם להיות דתיים, נכון? מה הם אמרו? אנחנו נהיה דתיים איפה? בבית אנחנו יהודים, בחוץ אנחנו כמו כולם. לכמו כולם הזה היה מחיר כבד. לכמו כולם הזה היה מחיר כבד, בנות יקרות, כי אנחנו לא כמו כולם. את נבדלת, את שונה, נקודה. אם לא הייתי רוצה שתהיה נבדלת ושונה, הייתי עושה אותך בברזיל בקרנבל רוקדת. הייתי עושה אותך משהו אחר, אבל את אחרת, את שונה, את יהודייה. אין מה לעשות, בנות יקרות, אין מה לעשות. תבינו, אנחנו חיים תחת השפעה מטורפת של תרבות יוון. אנחנו חיים במציאות לא פשוטה, ואנחנו כל פעם מתרחקים מהתורה, מהחוקים, מהמשפטים של אבא שבשמיים. הרי בפרשה שלנו, מתי יעקב מסכים ללכת ולרמות את אבא שלו? מתי הוא מסכים? בהתחלה הוא לא היה מוכן בשום פנים ואופן, אין דבר כזה, אני לא מוכן. ששם עליו את הבגדים של עשיו, רק אז הוא מוכן ללכת? מה זה בא ללמד אותנו, אתם חושבות בנות יקרות? כמה השפעה יש לבגדים עלינו? כמה השפעה יש לבגדים עלינו, ריבונו של עולם, בנות יקרות? עד מתי אנחנו נתנגד? עד מתי אנחנו נמשיך ללכת בפריצות החרדית, אני מתכוונת? לא מדברת על הגופיות. עד מתי נמשיך ללכת עם הפריצות החרדית היום? עד מתי? כל החצאיות הקצרות, היא מדומיינת שהיא צנועה, היא מדומיינת שהיא צנועה. עד מתי כל האיפור הגס הזה על הפנים? עד מתי אמא בא לי לבכות? עד מתי בת ישראל? עד מתי לא תהיה כל כך בטוחה בעצמך? תחשבי שמה שמייצג אותך זה האיפור, מה שמייצג אותך זה הצבע האדום, מה שמייצג אותך זה הבור עם הזנב סוס הזה שהולך היום, יש בובו כזה שזה מתפחת, נכון? עם זנב, יש משהו חדש עם זנב סוס כזה, נכון? זה, לא יודעת, באמת, אני אומרת, מי ממציאה את הדברים האלה?
איפה מי שיושבת בבית עכשיו, ומה היא חושבת לעצמה? איך אני הופך את המטפחת לשיער? בסוף יגזרו את המטפחת כמו שיער, נכון? נשים ממנו פסים כאלה, וזהו, נגמר הסיפור. עשו במטפחת גם פאה. עד מתי? תראו את ההשפעה הייתה. ברגע שהיא שמה עליו את הבגדים, על יעקב, הוא אמר, אני מוכן, אני הולך אימא. איזה השפעה. יש לי בגדים, יש לה, איזה השפעה יש לה סביבה עלינו, ריבונו שלא, תלמדי לשים גבולות, בת ישראל. אמא יקרה שמה גבולות, אמא יקרה יודעת, הילדים שלי לא מתערבבים, אנחנו נתפלל על כולם, זה ודאי. אבל אני לא מתערבבת, אין מה לעשות, לא מערבבים נקודה, לשם המתוקה לא להתקרב, לא להגיד אף פעם, הילד הזה מקולקל, הילד הזה כפים, אני שומעת איזה מושגים, לא להגיד את הדברים האלה. אנחנו מתרחקים, אנחנו תופסים מרחק, אנחנו נתפלל עליו שיחזור בתשובה, ואנחנו תופסים מרחק, לפעמים זה גם חס ושלום המשפחות שלנו. צריך להבין שזו השפעה קשה, לפעמים סבתא שמורידה מדרך. אני אומרת לכם מתוך דברים שאני שומעת, שמשפחות שלמות מתפרקות, כי הכל מה, הילדים אצל הסבתא, כי נוח שהם אצל הסבתא, בביסיטר. אבל הסבתא כל הזמן, היי, זביא אותך, את עושים מחולצה ארוכה. תעזבי אותך, בואי תראי טלוויזיה. זה בסוף זה מחלחל. זה ילד, זה ילדה. זה מחלחל, יש איזה מחיר, וגם את תתני את הדין על זה, שיהיה לך ברור. צריך לדעת לשים גבולות לדברים האלה, בנות יקרות, צריך להבין, אנחנו לא יכולים להתרחק מהתורה, יש לנו הלכות ברורות, כל, אל תקחו אותי כדבר, כתורה מסינה, יש פוסק, יש פוסקים לכל דבר. צריך להבין, שאומרים לנו חז"ל, אין אדם חוטא אם נכנסה בו רוח שטות, אם כך שואלים, למה מענישים אותו? אם נכנסה בו רוח שטות, למה מענישים אותו? והתשובה היא כי אתה הבאת את עצמך למצב שרוח השטות נכנסת בך. אם את נוסעת לטורקיה, אם את רואה סדרות בטורקית, אל תצפי להישאר חרדה על דבר השם. לא לצפות. לא לצפות להישאר חרדה על דבר השם. פתאום את תתחילי מתוקה שלי, הכיסוי ראש סנטימטר אחד, מותר לי. ובאמת מותר. אבל לא נראה, עוד שבוע, עוד סנטימטר אחורה. ואחר כך עוד סנטימטר אחורה. ואחר כך עוד סנטימטר, בסוף היא נחסרת על השיער. ואחר כך היא גם נעלה עקב, ואני מודרנית, ומה פתאום בא לי, ובוא לחוץ לארץ, ובוא לפה, ובוא לשם, ותעזבי אותך, וחברות, ועניינים, ומגיבוש. ונגמר הסיפור. זהו, יצר, עד בידיים של יצר הרע, נגמר הסרט. כל זה מתחיל מאיפה? סדרה אחת בטורקית. איפה זה מתחיל? נסיעה אחת, שם בודפסט, בקלילות, בקטנה, בקליינה. בקלילות. אין אדם חוטא, אינה נכנסה ברוח שטות. אם היינו רואים רק כמה שעם דלדים יש מסביבנו, זה פחד פחדים. אם היינו רואים רק מה קורה בכל הקניונים, פחד פחדים. מה אתם חושבים שם? שכל האדמורים נמצאים שם? האדמור מוויז'ניץ נמצא שם? או אדמור מקרצ'ניף נמצא שם, מה נראה לכם? כל הבחורים האלה עם כל השינדלדים שלהם של הזרע לבטלה? שלא תתאו, זה נשאר שם, כן? זה מסתובב איתנו בקניון, וגם את שם מסתובבת וכל המוזיקה שמשמיעים לך מסביב, נכון? אוהב אותך, חולה עלייך, שרוף עלייך, נכון? כל המוזיקה הזאת, כל השרים אוהב אותך, חולה עלייך, שרוף עלייך, כמה פעמים התגרשו, תזכירו לי. אבל הוא אוהב אותה, שרוף עליה, חולה עליה, אין עלייך, מת עלייך, מאמי, קוקי, פוצי, אוהבת, כן, אהבת חינם, אוהבים את כולם, גם את האשתו של החבר שלי אני אוהב, אני אוהב את כולם. אוי, בנות יקרות, בנות יקרות, זה כשאנחנו שמרו לכם פה נפתה לבבכם, תיזהרו, תיזהרו, יש צרות, יש פיגועים, כי הלב שלנו... הלב שלנו מתפתה. אומרים לנו חז"ל, הפסוק, ליבבתיני באחד מעינייך, שמדובר על מעמד הר סיני. שאמרנו, נעשה ונשמע, אבל זה היה רק בעין אחת. שהעין השנייה הסתכלה על העגל. העין השנייה הסתכלה על העגל. שואלים הפרשים, איך יכול להיות? איך אומרים דבר כזה? זה דבר קשה.
איך אומרים דבר כזה? מה עין אחת הייתה בעגל? ועין אחת הסתכלה על מעמד הר סיני? ומפרשים כן. למה? כי הייתה פנייה בלב. היה משהו קטן, קטן, פצפון. לא צריך יותר. שיר אחד, שיר אחד פסול, נגמר הסיפור. שיר אחד. כמה זמרים יש היום, אני אומרת לכם, זה פחד פחדים. יש להם כיפה על הראש. מה זה אומר? שהוא דתי? לא. כמה רבנים יש היום, כאילו רבנים, עם כיפה על הראש, אז מה זה אומר? שהוא מה, הוא חרד על דבר השם? וכמה רבנים יש שמקבלים קבלת קהל עם נשים? מה אתם אומרות? זה מותר או לא? לא. מה אתה חושב? שאתה מסוגל לעמוד בזה? אין לכם מושג כמה סיפורים אני שומעת. היום נאלצתי לדבר עם אב בית דין בעניין הזה. נאלצתי, מה לעשות? יש רב שמקבל נשים. יש רב שמקבל נשים, והכל בסדר, הכל מותר, הכל טוב, בטח הוא עוד מביא לנשים שם כל מיני פסיקות וכל מיני דברים והיתרים שהוא יכול להיות איתם. זה בסדר, הוא מוצא לעצמו פרצות, הכל בסדר. למה? יש פנייה קלה. יש תזוזה קלה מהשולחן ערוך. למה אתה חושב שאתה חכם גדול? למה את חושבת שאתה חכמה גדולה? יש לנו פוסקים, בנות שיקרוש פה מישהי שסיימה הלכות ברכות, מישהי שסיימה פה הלכות שבת, הלכות שמירת הלשון. לא, זה לא חשוב לנו. אמר רבי נחמן, תקמת את כל הספרים שלי, אל תעבור על סעיף אחד משולחן ערוך. זאת התורה שלנו. זאת התורה שלנו, בנות יקרות, להצמד להלכות, להצמד לפוסקים, להצמד לתלמידי חכמים. בת ישראל צריכה שתהיה לה רבנית. אין מציאות. רב בפסיקות, אין בעיה, שלחית בעלה איך הוא ישאל מה שצריך לשאול. את צריכה רבנית. שלא תהיה, כי תיזהרו, אני אומרת לכם, בנות, תיזהרו, תשמרו גם על הילדות שלכם, יש זאבים בחוץ עם כיפה על הראש. זאבים, עם מענה לשון, עם לשון חלקלקה. בשנייה אחת הוא מפיל אותה. בשנייה אחת, לא צריך הרבה. לא צריך הרבה. ואני אומרת לכם, רב שמעביר שיעורים רק לנשים, לא שזה נשים וגברים בהפרדה, רק לנשים, אל תלכו לשמוע אותו. לא ללכת לשמוע אותו. עוד פעם אני אגיד, לא ללכת לשמוע אותו. זה מסוכן. יש היתר שהוא דחוק מאוד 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 אם הוא נותן פעם חד פעמי. זה גם לא פשוט. אישה צריכה רבנית. תיזהרו, וברוך השם, יש לנו מלא רבניות. ברוך השם, תודה לקדוש ברוך הוא. אנחנו צריכות להיצמד להלכה, לדעת, אני לא עוברת על ההלכה. אני לא עוברת, בנות יקרות, על ההלכות של הצניעות, של שמירת הלשון. אני לא עוברת שום הלכה. אני לא, לפחות בואו נלמד את זה. מה נראה לנו? שהפיגועים האלה קורים סתם? שאנשים מסתובבים עם פצצות על הגוף שלהם סתם? שהקדוש ברוך הוא פשוט מזעזע אותנו שאנחנו קצת נתעורר? והעניין הוא שזה חרדים נפגעים. זה חרדים, לא אומר זה מישהו בסדר מצעד הגאווה, אז זה כבר אומר, אתה עושה כביכול, אחד ועוד אחד, אומר הנה. לא, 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 אנחנו, פעם שמעתי איזה רב שאמר שכל הצהרות באים בגלל החרדים. אמר את זה בשם אחד מהגדולים. אומר, כל הצהרות זה בגלל החרדים. למה? למה? כי את מאפשרת לידה שלך ללכת חצי ערומה ברחוב. ואת שותקת, כי כל מה שמעניין אותך זה רק לקבוע על תור ללק ג'ל, זה מה שמעניין אותך כל היום. עם זה את חיה. כל שיחי לקברי צדיקים, תתפללי על הילדים שלך שישארו חרדים. כל שיחי תתפללי כל היום, תורידי דמעות, שתראו את אמא עם סידור בבית. אמא מבשלת, אמא מנקה, אמא מחכה לאבא, אמא מכבדת את אבא. היום אין טיפה של כבוד היום בין בני זוג. בעלך מגיע הביתה, אני לא מבינה איך הוא מגיע, צרורות, כללות, בעיות. אני אומר לכם, ילדים היום מפרעות, חלק מהם מפרעות קשב וריכוז ואלימות וכללות. מאיפה הם לומדים את זה? תאמינו לי, מהבית. ילד שיש לו, איך אמרה לי המנהלת בית ספר של הבת שלי? שיש שלום בבית,
נדיר שילד יורד מדרך. נדיר, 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 נדיר. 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 איך לצמד להלכות, בנות יקרות, לא פוסחים על שני הסעיפים, אין מציאות כזאת, יש לנו הלכות, אנחנו הולכים אחרי הלכות, יש לנו תורה, יש לנו חוקים, יש לנו משפטים, יש לנו צדיקים, יש לנו גדולי דור, יש לנו תלמידי חכמים, ברוך השם, יש לנו את האבות, יש לנו את האימהות, אנחנו צריכים ללכת אחריהם כל הזמן. להיצמד, בנות יקרות, להיצמד, אם אנחנו נעזוב חס ושלום, תעזבני יום יומיים עזבקה. אם חס ושלום, אנחנו רוצים חס ושלום שהשם יעזוב אותנו? זה מה שקורה. אז יש פיגועים, תראו כמה אנחנו רגישים, בשנייה אחת. כמה משפחות נהרסו, בשנייה אחת. רק הפחד עכשיו שיש לילדים לצאת החוצה. זה עניין של זמן שיהיה טילים, זה עניין של זמן, זה ברור לנו. זה עניין של זמן. כי אנחנו לא חרדים. אנחנו לא חרדים, בנות יקרות, כי אנחנו לא עובדים, אנחנו לא עבדים של השם. צערנו הרב. אנחנו לא חשוב לנו. השם, תגיד לי מה לעשות. איך אני לא טועה בדרך? כמה מאיתנו הולכות לשיעורי הלכות? זה לא חשוב לי. אבל אימנו ערב ישועות. ערב כזה, וערב כולם, מה זה? ערב של ניסים, כולם רצים. ערב סוחף, ערב זה, יאללה, מספיק עם השטויות. תשמע, תלמדי לחוק תילת ידיים, אחר כך נדבר על כל הישורות. לא, אין לי ישורות, אין לי זה, אנחנו, הכל תקוע. תשמע, לחוק נטילת ידיים, על נטילת ידיים, משה תיבות עני. תלמדי, פשוט. כמה עבירות אנחנו עוברות. אני אומר לכם, אתמול, מישהי חרדית מבית בשיעור שלי, באה לברך את הברכה האחרונה, אני אומרת, למה את מברכת בכלל? לא אכלתי זה, זה לא מצטרף בכלל, אני אומרת לה, מה את מברכת? פשיטה. זה לא חשוב לנו. חשוב לי ללכת לאיזה כנס שהוא נגמר בשתיים בלילה. חשוב לי. זה חשוב לי. מישהו התיר לי בכלל את זה? מישהו התיר לנו את זה? מסתובב בשתיים בלילה ברחובות? מישהו מתיר לנו את זה? הוא אומר, תעשי תבילות במקווה, כמו הצדיקים, כמו הרי הקדוש, תלכי לטבול במקווה, בלילות, כל פעם תלכי לטבול, תגידי, לא, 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 לפני הלימוד תורה, אני קמה ללמוד תורה. לא, לא, אני קמה ללמוד זוהר. קומי, אם את כבר קמה, תלמדי הלכות. תקראי כבר את תהילים על עם ישראל. תורידי דמעות על עצמך, על הילדים שלך, אם כבר. בנות, זה א' ב', זאת התורה שלנו. התרחקנו, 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 בנות, התרחקנו. למה אתם חושבים שהשואה הוא רק קרתה? כי סתם ככה עלינו בגורל חס ושלום. אולי כי התרחקנו מאבא שבשמיים, התרחקנו מהתורה. שכחנו שאנחנו יהודים, אז הקדוש ברוך הוא צריך לשלוח לנו את עשיו. אולי גם היום אנחנו קצת, קצת, קצת שוכחות וצריך לשלוח לנו לפעמים את ישמעאל עם סכינים ברחובות. אולי שנתעורר קצת, מבין שאנחנו יהודים. אוי להם לבריות מהעלבונה של תורה. שאני צריכה להצמד להלכות, לפוסקים. דיברנו בעבר על בבא בן בוטה, שמסופר שעלה הורדוס לשלטון. הוא קיבל עצה להרוג את הרבנים, את כל החכמים של עם ישראל. והוא הרג את כולה והשאיר רק את בבא בן בוטה. השאיר אותו וניקר לו את העיניים. מה אתם חושבים? שכל האכזריות הזאת קיימת כבר מקדבת דנן. והורדוס רצה לדעת אם הוא ממורמר. הוא התחפש לבן אדם אחר וניגש אליו, לבבא בן בוטה. וניסה להמריד אותו נגד המלכות, להוציא ממנו מילה אחת רעה עליו כמלך. אמר לו, תשמע, המלך עשה לך ככה, בוא הנה, מה זה? ככה עשה לך? איזה רשע, איזה פה. שום מילה רעה הוא לא אומר. שום מילה רעה. אמר לו, איך זה אתה יכול שאתה לא מקלל את המלך? אתה לא אומר שום מילה אחת רעה על המלך?
אמר לו בבא בן בוטה, ההלכה אומרת שאסור לקלל מלך. יש הלכה, אני לא יכול לעבור על ההלכה. יש הלכה שנקראת מים אחרונים, שהיא מאיתנו למדה את זה בעיון. יש הלכה שאומרת שצריך ללכת עם חצאיות לפחות עד אמצע השוק, לשיטת מרן עובדיה יוסף זצ"ל, לפחות. יש הלכה שאומרת שאנחנו צריכות להיות עם גרביים בצבע שחור, וזה לא חומרה, זה העיקר הדין. יש הלכה שאומרת בנות יקרות שאנחנו צריכות לחסות את הראש. יש הלכה שאומרת שאנחנו צריכות לסגור את הכפתור. יש הלכות ברורות איך אישה צריכה להתנהג לבעלה, איך היא צריכה להתנהג לילדים שלה. יש הלכות ברורות בחינוך ילדים, בנות יקרות. אומר לו בבא בן בוטה, אני לא יכול לקלל מלך, כי אם אני אקלל אני אעבור על ההלכה. אבל הוא הוציא לך את העיניים. אז מה? אז מה זה אומר? שמותר לי לעבור על ההלכה? אבל הרגיזו אותך. אז מה זה אומר? שמותר לך לדבר לשון הרע? שמותר לך לרחל? מותר לך? שמותר לך לראות טלוויזיה? לא. לא. ואדם נקרו לו את העיניים, הרגו את כל הרבנים, השאירו רק אותו. אני לא עובר על ההלכה. זאת התורה. זו תורה, בנות יקרות. כשראה הורדוס שבבא בן בוטה מקיים את ההלכה, והוא לא ממורמר, אומרים שהוא נפל על רגליו וביקש ממנו סליחה והזדהה לפניו. אמר לו, אני הורדוס, אני מבקש סליחה, תסלח לי. בבקשה ממך תראה לי דרך של כפרה. אני רוצה כפרה על מה שעשיתי. אמר לו בבא בן בוטה, אתה רוצה דרך של כפרה? אמר לו, כן. אמר לו, לך תבנה את בית המקדש. אוי תתה, עשו אותו עיוור, ומה הוא רואה לנגד עיניו? רק את ההלכה הוא רואה לנגד עיניו. אני רואה את ההלכה, אני רואה את אבא, אני לא רואה תרבות יוון, אני רואה יהדות, אני רואה עולם הבא, לא רואה את החברה, לא רואה אף אחד, אני רואה אותך השם. מה אתה רוצה שעכשיו אני אעשה? אם יש לי ספק, אני בודקת עם פוסק. זה הכל. אין מציאות שיראו לך את הרגליים. אין מציאות. לא קיים. היום יש מילת גנאי שנקראת רבנית. היום את נראית כמו רבנית. נזכה להיות רבניות. נזכה ללכת בדרך של האימהות הקדושות. נזכה. אמן. זאת מילת גנאי היום. גם בבית ספר. צוחקים אחת על השנייה. מה פתאום? מה זה החצאית הארוכה הזאת? כמו שאתה יקרי אותה. תגיד איזה... וואו, שנזכה ללכת ככה. כמו שקוראים היום בבתי ספר... לא כולם, יש מנהלות, תמצאו לי מנהלות, נדיר, שנלחמות על חצאיות ארוכות. צערנו הם נלחמות על חצאיות הקצרות, לא, זה ארוך מדי, תקצרי, זה לא שיטה שלנו. זה השיטה של עשיו. זאת השיטה של עשיו. הכי גרוע גם שאנחנו שותקות. אנחנו שותקות, זאת הבעיה. אנחנו לא מבינות שיום הדין מתקרב. לא מבינות, בנות יקרות, שעוד מעט נושיח צדקנו יבוא, ולאן נוליך את החרפה? מה נגיד ומה נאמר? מה נצטדק לפני הקדוש ברוך הוא? מה נאמר? איך נסתכל? אין מישהו מסוגל בכלל להסתכל? כתוב עליו, בעריכו יראת השם. בעריכו יראת השם. מסופר שיהודה עומד מול יוסף, ואומר לו שהוא לא מוכן לתת לו את בנימין. אמרו לו, אני לא מוכן לתת את בנימין. ויהודה מדבר איתו על מסירות הנפש לאח שלו, לבנימין. נפשו, קשורה בנפשו. ואבא שלי עשוי למות מהצער.
יהודה מבקש רחמים על מי? על יעקב. תרחם על אבא שלי. ואז יוסף אומר לו, אני יוסף, העוד אבי חי. אומרים הפרשים שיוסף נתן לו תוכחת. מחילה, שאני אומרת איזה, אם לא הייתי שומעת את זה, לא הייתי לי אומץ להגיד את הדברים. זו הייתה תוכחת, שלמעשה הוא אומר לו, על איזה רחמים אתה מדבר? על איזה רחמים אתה מדבר? אתה מבקש מני רחמים על אבא שלך? אני יוסף. בסלנג שלנו, זה על מי אתה עובד? על מי? על מי? על איזה רחמים אתה מדבר? למה לא ריחמת על אבא שלך כשמחרתם אותי למצרים? למה לא ריחמתם עליו כשמחרתם אותי להיות עבד? העוד אבי חי אחרי מה שעשיתם לו? הוא עוד חי? אומרים שביום הדין הקדוש ברוך הוא יראה לנו את הטענות שלנו ונצטרך לתת הסברים. על מי את עובדת? אמן, אנחנו עובדים שאנחנו דתיים, אנחנו חרדים, נדבר גם לעצמי שלא תטעו לרגע. כשאת יוצאת לרחוב, אני מדברת על חרדיות, בנות, כשאת יוצאת לרחוב, מחטיאה את הרבים לכל הדעות, גם לשיטת הכי מקלים בעולם. מחטיאה את הרבים. ואת אומרת שאת דתייה ומחלקת תהילים ומזכת הרבים, ואני צדיקה, על מי את עובדת? על מי אנחנו עובדים, בנות? על מי אנחנו עובדות, אנחנו דתיות? עם השם, הוא אלוקים, לכו אחריו. עם השם, הוא אלוקים, לכו אחריו. לא, הבן שלי בישיבה הזאת, הבן שלי בישיבה הזאת, מה אתה חושב, אפשר לעבוד על הקדוש ברוך הוא? אפשר לעבוד עליו? נזכיר לכם את הסיפור על האישה הזאת, על הבחור הזה, שהיה אילו איש לישיבה שירד מהדרך. יום אחד באו ושאלו אותו, כאילו לפני שהמלמד בסופו של דבר הוציא אותו מהישיבה. ביום האחרון אמר לו, איך הגעת למצב הזה? תסביר לי, מאיפה זה הגיע? היית העילוי, היית הכי טוב בישיבה, היית השפיץ של הישיבה, איך הגעת? אמר לו, מהכותונת השקופה של אמא שלי. שאמא מעיזה ללכת בבית, בפריצות. שאימא מעיזה ללכת בבית ליד הילדים שלה בלי כיסוי ראש. בנות יקרות, אנחנו צריכות להבין ולדעת שתעזבני יום יומיים עזבקה. יומיים עזבקה. הרי מסופר שיום אחד הרבי מצ'רקס, זכותו תגן עלינו, שיום אחד הגיע לה איזה אימא בוכייה, סליחה, הגיע לה איזה אישה אחת בוכייה, אומרת לו הרב, תברך אותי לבן זכר, אני שנים בלי ילדים. אני מתחננת ובוכה לו ובוכה לו. שאמרו, הם הראש למטה, הוא לא מסתכל על נשים. הם הראש למטה. אמרו לה, אני מבטיח לך, השנה יהיה לך בן. אז היא אמרה לו, הרב, שיהיה לי בן כמוך. אמרו, שהוא הוציא את התמונה של אמא שלו מהכיס. אמר לה, אף צדיק בעולם לא יכול להבטיח לך שיהיה לך בן עם יראת שמיים. אבל אני יכול להגיד לך, יש דבר אחד, שאם את תראי כמו אמא שלי, יהיה לך בן כמוני. ואמא שלי הלכה בצניעות מופלגת. דהיינו קיצונית. אנחנו אומרים מישהו צדיק וצדיק וצדיק. מה זה צדיק? זה קיצוני. מה זה קיצוני? הולך עד הקצה, עד קצה גבול היכולת שלו. נותן את כל כולו לקדוש ברוך הוא. זה מסירות נפש עד קצה היכולת. את רוצה בן ירא שמיים צדיק כמוני שמאיר את העולם? את צריכה ללכת כמו אמא שלי, אני מצטער. בנות, דם יהודי נשפך. אומר רב יצחק בר שמואל בשם הרב שלו, שיש שלוש משמרות בלילה. ועל כל משמר ומשמר יושב הקדוש ברוך הוא ושואג כמו אריה ואומר, אוי להם לבנים שבעוונותיהם החרבתי את ביתי ושרפתי את היכלי והגלתים לבין אומות העולם. הקדוש ברוך הוא שואג כמו אריה, בנות יקרות.
שאותי עזבו מקור מים חיים, לחצוב להם בורות נשברים. כמה דם יהודי עוד ישפך, ואנחנו נתעורר ונבין שאנחנו לא יכולים להתרחק מהתורה. שהבית שלנו בוער. שהבית שלנו בוער. יש תמיד הסיפור הזה שאני מספרת לכם, שלפני השואה ישבו כמה רבנים ותקסו עצה, מה אנחנו עושים? מה עושים? מה עושים? איך אפשר להציל את עם ישראל? איך אפשר להציל את היהודים? כל אחד אמר עצה אחרת, אחד הציע צום, אחד הציע צדקה, אחד תפילה, אחד תענית, כל אחד משהו אחר. אמר איזה אחד, אתם מזכירים לי את הסיפור על מוישלה. שמוישלה היה ילד, ילד קטן, שהוא נרדם בבית שלו, ולפתע פתאום פרצה שריפה בתוך הבית, וכל השכנים נלחצו, לא ידעו מה לעשות. אחד עשה תענית, אחד קרא תהילים, אחד עשתה פרשת חלה, כל אחד עשה משהו אחר. אבל אף אחד לא חשב להעיר את מוישלה. אף אחד לא חשב להעיר את מוישלה ויגיד לו, מוישלה, מוישלה, תתעורר, כי הבית בוער. מוישלה, תתעורר, כי הבית בוער. בנות יקרות, הבית שלנו בוער. הבית שלנו בוער, בנות יקרות. שלא יקרה מצב שחס ושלום אנחנו מפספסות, אנחנו צריכות להבין, בנות, אנחנו במצב של שריפה, שהבית בוער, עולה כבר בלהבות. תשמעו לי, תצילו את עצמכם, כל אחת תתקדם, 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 תתקדש. וחסדי השם מטבח, נזכה כולנו רחמי שמיים. שיהיה לכולנו בעזרת השם חודש טוב, שיתהפך הכל לטובה, שהחודש הזה יהיה לנו משיח צדקנו ברחמים, אבל על כל עם ישראל. אמן, כן יהי רצון.